ניתאי וגם מישל יחד איתי ועם עזרי ישבו בוועדה שלמעשה קיבלה את כל הפניות ועשתה את כל הסידור של הכנס הזה, אז אני גם מודה לניתאי על העבודה החשובה הזאת. אתה יכול לעשות share screen איתי, הבמה שלך. אז רבותיי, פרופסור ניתאי דרימר. אוקיי, אז אנחנו עדיין נשארים בים הפתוח, אנחנו עוברים מיאכטות לחוות דגים, חקלאות ימית. אוקיי, אז טיפה על הרקע שלי. אני גם מחיל הים, כמו ירון וכמו עזרי וכמו רבים וטובים אחרים. 84 עד 2014 הייתי מתכנן ובהמשך שותף ובהמשך הבעלים של חברת נמקו הנדסת כלי שיט ומכונות. בין השאר תכננו את המצפה התת-ימי באילת, כוכב הים האדום, הפרוטקטורים של רפאל, זה סירות לא מאוישות. כל אלה פרויקטים של חברת נמקו, גם חקלאות ימית. ב-94 סיימתי דוקטורט בטכניון, עשיתי תואר ראשון במכונות במגמת הנדסת אוניות, שני שלישי בהנדסה אזרחית באינטראקציה של מבנים ימיים וגלים. בסיום הדוקטורט עבדתי במכון להנדסה ימית כחוקר מ-94, בשנת 2000 נהייתי מנהל המכון, ועד 2014 למעשה הייתי מנהל המכון הישראלי לחקר הנדסה ימית. היום רותם כהן מנהל שלו. המכון הזה עושה ועשה את כל המודלים בהנדסה ימית, כמעט לכל המבנים הימיים בישראל, נמלים, מרינות, פיתוח נמלי ישראל, חיפה ואשדוד, מודלים של נמלים עם אוניות עוגנות בנמל, יציבות של שוברי גלים. ב-2012 זרקו לי קלף שהיה לי קשה לסרב להגיש מועמדות לטכניון כחבר סגל בפקולטה תאם שלי להנדסת מכונות על בסיס פרקטי, והגשתי פחות או יותר את התיק עבודות שהראיתי לכם עכשיו והצליח לי. ומאז אני חבר סגל בהנדסת מכונות, אבל כל הרקע הפרקטי, למעשה אני ממשיך במחקר שהוא פרקטי, כל המחקרים שלי ממומנים, הבדל יפה בין תכנון למחקר, שאפשר להיות הרבה יותר נועז, בדרך כלל בחוזה מחקר אין אחריות מקצועית, ואפשר להשתולל ולעשות דברים שלא נעשו אף פעם, ולהעיז יותר, זה הרבה יותר כיף. אוקיי, מה שאני מראה לכם פה זה פיתוח של חקלאות ימית בישראל, וכל הפרויקטים שאני מראה, אני למעשה תכננתי אותם. חלוצת החקלאות הימית בישראל, אפשר להגיד חד משמעית, זה ארדג. ארדג זה ארדום זה ערבה דרומית, וארדג זה ערבה דרומית דגים, יחד עם חקר ימים ואגמים שפיתחו את כל גידול הדניס בשבי, ויצרו ביחד עם ארדג מפעל לדגיגים של רוויה, ויצא מרמים את הדג, שלוש פעמים ביממה עושים לו יום ולילה, מייצרים דגיגים קטנים ששמים בכלובים, אבל ב-86 למעשה יצאנו לים עם האב טיפוס הראשון, זה, אתם רואים פה משמאל למעלה, זה הקקמייקה הזאת, זה ארבע כלובים שמרובעים של 7 על 7 מטר, שהם פה מתחת למים, ואיזה שהם פונטונים צפים וגישרונים פרקיים שנושאים אותם. אני יכול להגיד לכם שזה קונספט לא נכון,
הוא לא מספיק גמיש, עדיין זה עבד בסדר, והראה התכנות, והמשכנו משם, יש פה את כל שלבי ההתפתחות של ארדג, שהדבר האחרון שהגענו אליו, זה למעשה המצב של ארדג בפינוי, ב-2008 פינו אותם מטעמים סביבתיים, שאין לזה שום קשר להצלחה של הקונספט והתכנון, למעשה הייתה מלחמה ארוכה בין צלול, שזה הקים אותה מוריס קאן, הבעלים של המצפים התת ימים, שגם אנחנו תכננו, בטענה שזה גורם לזיהום שהורס את הריפים, היה מאבק של כ-10 שנים לפחות, אף אחד לא יודע להגיד אם זה נכון או לא, אבל השירים ניצחו, אני לטובת שניהם, וזה היה המצב בפינוי של 3 קווים, שזה כמו אוניות של 200 מטר אורך, מגדלים דגים בתפוסה כוללת של 2,400 טון בשנה, זה היה מפעל מאוד משגשג. כאן אתם רואים לייאוט של התכנון של כל המערך של הכלובים, עם העגינה שלהם, איך מחזיקים 3 קווים, האוגנים פה עוברים גם אחד מתחת לשני, אני לא מראה הכל בסרטוט. הקונספט של החווה הזאת מבחינת תכנון, עיצוב, זה קונספט די חדש שהיה בזמנו, שנקרא סמי-ריג'יד. החברים מארדג אמרו, אנחנו לא דייגים ולא ימאים, אנחנו חקלאים, אנחנו רוצים לנסוע בסדרה שלנו ולטפל בערוגות. אז יש פה, הסדרה זה כביש באורך 200 מטר, שאתם רואים פה מבקרים הולכים עליו, מדוברות פלדה. לצידיהם קשורים כלובים גמישים מצינורות פוליאטילן עגולים עם הרשתות למטה. כאן אתם רואים גם נחתת, כיוון שאין שם נמל, אז תכננו ובנינו להם נחתת שנוחתת בחוף הפתוח, יכולה לעלות רכב של 10 טון, והנחתת הזאת, אתם רואים אותה פה, פה היא מגיעה לחווה, ופה היא מתחברת בקליק לפונטון האחורי, כל יחידה כזאת שאתם רואים זה פונטון שביניהם יש מפרקים ציריים, ואז רכב של 10 טון יכול לנסוע מהנחתת לכל אורך הסדרה ולעשות מה שהוא צריך, להאכיל, לשווק, לטפל. כן, שוב, אתם רואים את זה בתצלום אוויר, משהו מבחינה שילוב של הנדסה ימית ותכנון, אונייה של 200 מטר אורך ברוחב 3 מטר, אז קודם כל אין אונייה של 200 מטר אורך ברוחב 3 מטר, וגם לא בגובה של 0.5 מטר. אם הייתה אונייה 200 מטר על 3 מטר על 0.5 מטר, היא הייתה נשברת, איך שהייתם שמים אותה בים, בגל הכי קטן. אבל לא, החוות דגים, הסדרה הזאת לא מצדיקה מימדים של אונייה, אז אם אנחנו עושים דוברות עם מפרקים ביניהם, אז זה יכול לעלות ולרדת בצורה של עגלים, החיבורים המפרקים מאפשרים, מקטינים את המומנטי כפיפה, ואז למעשה מבנה כזה כליל יכול גם למלא את התפקיד שלו של הנסיעה של רכב 10 טון, וגם לשרוד בים, שוב לשרוד בלא, זה לא היה שורד בתנאי ים פתוח של הים התיכון שלנו, במפה הזאת שאני מראה לכם את כל החקלאות ימית שפותחה בישראל, יש גם את גל התכנון, גובה גל משמעי 2.7 מטר, לעומת מה שתראו עוד מעט שזה ים פתוח באשדוד של 9 מטר, וכאן יש לנו קונספט אחר לגמרי, בכל אופן זה הסמי ריג'יד וזה עבד טוב עד הפינוי מטעמים סביבתיים. על זה אני אדלג מהר, אבל זה גם, זה בעצם גידול דגים שבתוך נמל אשדוד, במים מוגנים חלקית, כי זה בפתח נמל אשדוד ובסערות רציניות נכנסים לפה גלים
די גבוהים, ויותר גרוע, יש פה זרמים יותר גדולים מהים הפתוח, כי הגלים יוצרים סייש מן גל ארוך שנכנס לתוך הנמל וגורף הכל החוצה, וזה מה שקרה לפני שתוכננה הגינה שאתם רואים פה. מי שהקים את החווה הזאת זה יוקי אבישי, הבעלים של דג על הדן. הוא הצליח לקבל אשרה, לגדל, להכניס כלובי דגים לנמל אשדוד, והקבלן היומי אמר לו, לא צריך מהנדסים, אנחנו נקשור לך את החווה כמו שצריך. זה עבד יפה 5 שנים, אבל הים הוא אקראי, יכולות להיות 5 שנים טובות, ואז בא עם כל הסערות, וזה למעשה ב-2001 הייתה סערה גבוהה, שגרפה את כל הכלובים עם המורינג הלא מתוכנן הנדסית החוצה, והיה פה אובדן של 5 מיליון שקל. אז נכנסו ארדג לתמונה כשותפים של יוקי, הוא לא רצה להרים אותו לבד, אלא את זה לבד, לרוע המזל גם לא היה לו ביטוח לפני האסון הגדול, ואז תכננו פה הגינה מאוד מיוחדת ובעייתית, בגלל שזה צמוד לשובר גלים, והנמל לא מרשה לשלוח חבלי הגינה פרקטיים טובים, צריכים להיות ארוכים וגמישים, הנמל מגביל אותנו מאוד, מצד אחד שובר גלים, מצד שני אסור לשלוח חבלים רחוק לתוך הנמל, כי מה לעשות, הנמל, התפקיד שלו זה להגונניות, והן צריכות לתמרן ולהיכנס לרציפים, וזאת ההגינה המיוחדת שעובדת שם בהצלחה עד היום. מ-2006 התחלנו לצאת לים פתוח, הייתה לפני זה גם חווה ניסיונית מול מכמורת, איזה מחקר של הטכניון ומשרד החקלאות שנסעו בכל אירופה ובחרו את הקונספט המתאים, הביאו כלוב צרפתי מאלומיניום שצולל בסערות עם איזשהו מערך של גלגלות ומשקולות, לטעמי זה היה מסורבל מדי, בכל אופן בשלב מסוים איזה נרקומן פירק את זה ולקח, כי האלומיניום היה יקר, אז איזה נרקומן נפל לים ופירק את זה. ניתאי, הזמן כבר לפי דעתי הסתיים, צריך לשאוף לסיום. אוקיי. אז אני אקפוץ מכאן לאוניית הדגל של היום, בחקלאות ימית בישראל, ויש אומרים גם בעולם, זה כפי הנראה החווה לגידול דגים הגדולה ביותר בעולם בים פתוח, שעובדת בתנאים הפתוחים ביותר, זה חווה שמתוכננת לגובה גל משמעי של 9 מטר, והיא כבר עמדה ב-6.5, היה פה גל מקסימלי של 11 מטר, זה פעם ראשונה שאנחנו מתכננים בעזרת סימולציה הידרואלסטית של זאת עבודה של מסטרנט בהנדסה ימית בשם מיכאל מיליץ. אתם רואים פה את הכלובים במצב שטח, גובה גל של 3 מטר, ופני המים הם עכשיו פה. כשיש שערה, אנחנו צוללים לכך שהעומק הוא 40 מטר מעל הכלובים. אתם רואים עכשיו כאן, יש צינורות גמישים שהם בפני המים, והם יכולים לשרוד את 9 מטר, אבל הכלובים עצמם בעומק 40 מטר, ואז הם חווים בעצם עומסים דומים למה שהיה ב3 מטר בשטח. החווה הזאת עומדת כבר 5 שנים כמעט עם 0 תקלות, וזה אחרי הרבה שנים של ניסוי וטעייה ופיתוח שהיה של הקונספט הזה, ותודה רבה, אם יש זמן ושאלות אני אשמח. תודה רבה ניתאי.
אין לנו זמן להרבה מדי שאלות, אם יש אולי שאלה, רצינית, אם לא נמשיך. את החווה הזאת אגב הרכיבו בחולו בבריכות דגים הישנות של דור, בלי מספנה, וכאן אתם רואים איך בונים חוות דגים כזאת בחולות. יש לי שאלה. איך מעלים ומורידים את הכלובים? אוקיי. סרטון שלי. אוקיי, אז העלה והרדה של הכלובים היא נעשית על ידי הצפת מים בשני צינורות שהם לאורך כל הכלובים. כמה זמן הסרטון הזה? אני אדלג. זה סרטון של שתי דקות, אז אולי אני... יש לנו שתי דקות. פה אתם רואים האכלה במצב שטח. פה אתם רואים את העוגן היחיד, פה אתם רואים שזה חג 360 מעלות סביב העוגן, וזה מה שקורה בסערות. אוקיי, אז שני הצינורות האלה עכשיו מוצפים במים, והצינורות שהראיתי קודם למעלה נשארים על פני השטח, עד שכל החווה תלויה מתחת למים, עדיין מעל הקרקעית. אתם רואים את הצינורות האלה על פני המים שיכולים לקבל את ההצלפות והמומנטים של הגלים, כי הם מאוד מאוד גבישים. כשרוצים לעלות מכניסים אוויר מפה, רק לשני הצינורות האלה, זה דוחה את המים מהפתחים האלה, כמו צוללת למעשה, וכל הכלובים עולים בחזרה למעלה. זה ענה לך הסרטון, אני... כן, ואז למעשה שם למעלה יש לך כבלים כאלה חופשיים שבצדדים. כן, למעשה מציפים את שני הצינורות האלה, עכשיו אתם רואים את זה כבר צולל, אבל אם עכשיו אני אמלא אותם אוויר, אז כל החווה תעלה. ברור, יפה. והעודפי כבל נגללים, נכון? לא, הם לא נגללים, בסרטון מראים יפים שהם נגללים, אבל מה שקורה בפועל, בפועל מושכים אותם אחור, כלומר ברמה למעשה מושכים את שני הצינורות האלה אחורה, ואז הכבלים נמתחים במקביל לצינורות האלה, ואז אם הכבל, אחרי שזה עלה, הכבל הוא בסלק, אז משתמשים בו כדי לעשות לזה איזה לשינג, ולשחרר את זה לפני הצלילה. זה לא לגמרי אוטומטי כמו מעלית, יש פה עבודות ימאות, אבל הכבלים מסתדרים במקביל. זה גם... חששות בתכנון, איך לעשות את זה פשוט וזול, זה עובד, וזה עובד טוב. אז כלומר, שמצפים שערה, אז אנשים צריכים לעבור לשם ולהתחיל לעבוד לפני השערה. לפני השערה צריך לעבוד מעט, וכל מה שצריך זה לשחרר איזה כמה קשרים לאתרה. לא ממש, לזה, בוא נאמר, שני שחיינים עושים את זה בכמה דקות. אוקיי. תודה רבה, תודה רבה ניתאי.